וכבר חודשים ארוכים שהציבור כאן היקר בידיעד ובעמיחי ועוד כמה אנשים שעוזרים להם מנהלים מאבק משפטי וציבורי ופיזית ברגליים עולים לכאן כדי לעצור את העבודות האלה. העבודות האלה הם גם גזל, הם בעיקר גזל של אדמת ארץ ישראל, כל מיני סיפורים על שטחי B ו-C ו-A, ומעבר לגזל הקרקעות זה סכנה ביטחונית בזה שהם מתקרבים מאוד מאוד קרוב להתיישבות שלנו. הצבא ניסה במשך חודשים ארוכים לעצור את העבודות פה, ממש מאמצים גדולים עוד בזמן של האלוף הקודם. הצבא מבין עד היום את הסכנה הביטחונית שבדבר, אבל לאחרונה גברו על הצבא כל מיני כוחות אחרים, יועצים משפטיים וכל המספחים אליהם, והצליחו לכופף את הצבא ובעצם דורשים מהצבא להבטח את הערבים בעבודות כאן. ואנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל ואנחנו לא מבטרים על הביטחון שלנו, ולכן אנחנו כאן היום.